צריך להבין דבר אחד. האנשים האלה ששואלים אותך שאלות כאלה, הם מגיעים מחוסר ידע, אוקיי? קודם כל, בקשר לפרסום הזה, למה החברה צריכה אותנו? בואו ניקח נגיד את האתר FreeBiz Ads Web, מי שמכיר את זה כאן, הרבה אנשים מפרסמים שם. אם יהיה הודים, אוקיי, שבתוך איזה מפעל כזה או מאיזה חברה בהודו יפרסמו מאות אלפי אתרים, FreeBiz יחסמו אותם. למה? כי מבחינה חוקית זה נקרא כמו ספאם. מעבר לזה, זה לא ייתן את האפקט של קידום במנוע חיפוש. מעבר לזה גם לא ייתן את הדירוג באלקסה. זאת אומרת, כדי שהחברה תביא אפקט של קידום ופרסום כמו שצריך, והאתרים לא יחסמו אותנו, הם צריכים מאות אלפי ועשרות אלפי IPs. IP זה בעצם כתובת אישית של מחשב, היא צריכה בכל רחבי העולם שיעשו את הפעולה הזאת. לגמרי, זה עדיין לא אותו דבר, אוקיי? כי חוק הספאם הוא מאוד מאוד קריטי באינטרנט היום, ואנשים לא, החברות לא מקלות ראש על העניין הזה, אז בקשר לזה, גם סינים, הודים, צ'רקסים, לא משנה. לא ייתן את האפקט, זה בקשר לזה. חבר'ה, גוגל הם לא טיפשים, הם מודעים לרובוטים, והם יודעים איך לעקוף רובוטים, איך למצוא את הרובוטים האלה. אפשר אולי להרים על גוגל ליומיים, אבל בסופו של דבר, עם כל הכבוד, הם יותר חכמים מאיתנו, יותר מכל חברה אחרת גם, וזה פשוט לא ייתן את האפקט. אם היו לוקחים חברה שאתה מפרסם את המודל הזה, לא היינו מגיעים לדירוג האלה באלקסה. אוקיי, אני רוצה...